מעיין, המורה שלנו לפייתון, מורה שמאוד מאוד התחברתי אליה. בזכותה גיליתי את יחידת 8200 בצבא, ואבוי לה אם היא לא תארגן לי איזה עבודה ב8200. מעיין לדעתי מורה מאוד מאוד מקצועית, מעיין מורה מצוינת. היא מסבירה טוב, היא יודעת להתמקד בדברים שבאמת חשובים. היא מארגנת את השיעורים בצורה מאוד מאוד מסודרת, ושלב אחרי שלב, ואני חושב שהיא מפנה זמן, היא לא מפנה זמן, שיש לה את הזמן הפנוי שלה, היא בוחרת להיכנס איתנו לזום. נגיד, בשיעור האחרון היא הייתה באילת, והיא בחרה להתחבר לזום במקום להיות בבריכה, ואני חושב שזה משהו שלא כל מורה או מורה היה עושים, ובגלל זה אני מאוד מאוד אוהב אותה, שהיא מפנה זמן בשבילם, שיש לה זמן פנוי, והאמת שזה מאוד משמח אותי, כי אני לא הייתי רוצה שיתבטל שיעור עם מעיין. ואני חושב שהיא מסבירה טוב, בגלל שהתחלנו ללמוד פייתון, היא אמרה שלאט לאט נטפל בכל הבאגים, וזה הוריד לי את הלחץ שאני הולך עכשיו להיתקע עם באגים, ואני לא יכול להמשיך את והיא אמרה שהיא תטפל בהכל, ושהיא תדבר עם חגי ותטפל בהכל. ואני מאוד שמחתי שהיא אמרה את זה. וגם היא הסבירה לנו מה הבאגים שלנו, והסבירה לנו לאט לאט מה אנחנו צריכים לעשות, ושהיא מראה לנו חלק מקוד במצגת, אז היא מסבירה לנו על הקוד, ולפני שהיא מסבירה לנו עליו, היא עושה משהו שאני מאוד מאוד אוהב. היא מאתגרת אותנו להבין מה הקוד אומר, וזה הכי אהבתי. כי כשאתה מאתגרים אותך מה הקוד אומר, אתה מנסה לפצח את זה בראש, וזה כיף. אתה נותן למוח לפעול, ואתה נותן לו להבין תכנות, ופייתון, ותלת ממד, והיא מסבירה, שהיא הסבירה מה זה אורסינה, ישר הבנתי, כי אין איך לתאר את התחושה הזאת שאתה עם מעיין, ושאתה לומד איתה, היא מסבירה לך דברים ואתה מבין. כאלה שאיתי יכולים להגיד אותו דבר שהיא מסבירה טוב, אבל היא מסבירה מצוין, ואני מאוד מאוד אוהב אותה, ואני שמח שקיבלתי מורה שמלמדת אותי פייתון, שהיא כזאת.